קח את עומרי גלאזר, בסדר? עומרי גלאזר הגיע אליי דרך אבי נימני, בגיל 16 וחצי, ומיידית הגדרת המטרות הייתה מאוד מאוד גבוהה, למרות שאף אחד לא הכיר אותו, הוא עזב את מכבי, השוער ברעננה, השוער בנוער, והגדרת המטרות הייתה מכבי חיפה, תשים לב מה שאני אומר לך, ונבחרת ישראל. והוא הגיע הכי רחוק. הוא מעל נכנס... כהבטחה מאוד מאוד גדולה. אני לא... אוקיי, מאוד. ועכשיו אני מציין הצלחה. בום. הגענו, כמובן שזה תהליך ועבודה, וכלים פרקטיים שהוא היה צריך להתמסר אליהם, ובאמת התמסר, והגיע לטופ. מה שקרה לעומרי, זה שכשהוא הגיע לטופ, הוא הרגיש שהוא לא צריך עבודה מנטלית באותה תקופה. והמקום שהוא הגיע אליו היה כל כך גבוה, וההתמודדות הייתה כל כך מורכבת, שאתם יודעים מה קרה אחר כך, עבר קשיים מאוד מאוד קשים. ולשמחתי הוא החליט לגדול שם, הוא כן חזר אליי, אתם זוכרים את זה אחרי שהוא חזר מנס ציונה? ובמפגש שלנו היינו צריכים להגדיר מטרות מחדש, בטח עם מודעות כבר ממקום של אדם בוגר, ואני שמח לומר שבהכוונה שלי לתת לו את הכלים לבחור את הדרך הנכונה, הוא חזר, איך אומרים, לדרך. המקום שלי היא להיות המראה, כן? המראה לאותם שחקנים כדי לגדול בתוך המודעות שלהם. מה זה אומר מודעות? לראות את האמת כפי שהיא. וכשאתה ניגש מהמקום הזה, לא ממקום ביקורתי, אלא ממקום שאתה באמת רואה את האמת כפי שהיא, גם אם היא טובה וגם אם פחות טובה, אתה יכול לעשות טרנספורמציה. אז זה מה שקרה לעומרי. עומרי גלאזר עוצר שלושה פנדלים ומונע